זה בגלל שהיום אמרת את הפרשת העקדה. ובכן, חנוכה, אנחנו בשיא הימים של החנוכה, הלילה נר חמישי, ברוך השם, נזכה בקרוב לראות המנורה בבית המקדש, אהרון הכהן מדליק, והקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו אתמול, מדליק למעלה את המנורה. אמן. בעזרת השם. פסוק, הפסוק אומר, אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה. שואל המדרש, וכי יש אור שזורעים אותו? אתה שמעת דבר כזה מוישלה. אור זרוע, ראית קוצרים, זורעים, אור. מה זה אור זרוע? מי זה האור הזה הזרוע לצדיק? ועוד כתוב לצדיק ולשרי לב שמחה. אלא אומר המדרש, מי זה אור זרוע? זה הנשמות שלנו, רבותיי. אנחנו כולנו, נשמותינו, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא ברא בהתחלה את גן עדן. הרי עדן היה, הגמרא אומרת, שבעה דברים, נכון? מה ישלה, תמיד אתה מקשה עליי. קודם שנברא העולם, אחד מהם גן עדן. שנאמר, ויטה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם. אז זה מקדם. וכן, תשובה, בטרם הרים יולדו, את החולל ארץ ותבל, תשובה, אדוני מתי מנחם על עבדיך וכו'. תשב אנוש עד דקה, ותומר, שובו בני אדם. וכן, אז זה הגמרא מונה את כל השבעה. אז כשהוא עשה את גן עדן, גן, סתם גן, מה זה גן? יש שם פרחים, ירקות, כל מיני דברים יפים. יש לך גינה, אתה? 20 מטר. מה זה? 20 מטר. מה יש שם? לטאות? נחשים? מה יש שם? זוחלים. זיקית. כן. אז גינה זה דבר יפה, אבל אתה לא יפה. אז, אבל צריך השקעה. הקדוש ברוך הוא יש לו גינה למעלה. מה יש בגינה הזאת? אילנות. כלא אמר לאדם הראשון, מכל העץ הגן, אכול תאכל. ומהעץ הדעת, לא תאכל ממנו. אז אם כן, הגן הזה שיש לו לשם יתברך, הוא זרע שם נשמות של ישראל. פעם אחת, אני אספר לכם, כעת עלה ודעתי, נזכרתי, רבנו עזרא עתיה, אחר צדיק לברכה, אין הרבה שמועות מפיו, חבל שלא רשמו. אז אני זוכר לפני איזה 60 שנה, הייתי ילד ממש, היינו הולכים לבקר אותו בהג ועוד. אחרי זה למדנו בתורת יוסף, היינו נבחנים אצלו. אז הוא סיפר פעם, נח עליו הרוח על כל הצדיקים שהיו פה בשכונה הזאת לפני 100 שנה. ביותו עוד ילד, הרי הוא היה יתום, לא עליכם, ועלה יתום מחוץ לארץ, מחלב, ובא לפה, גר עם אמא שלו, כאן בשכונה הזאת. ואחרי זה גדל ושיתחו לו את השידוך, ביתו של רבי אברהם סלים. זה סבא של רבי אברהם סלים שיבדל לחיים של היום, סבא שלו היה מקובל גדול, שלושה מקובלים היו בישיבת רחובות הנהר, והם היו הרב שאול דואק הכהן, הוא היה ראש הישיבה, ואיתו רבי אברהם עדס ורבי אברהם סלם. אלה השלושה. והם היו בקיאים בכוונות ועוד. מורבים מביא בשמם הרבה דברים. כתבנו אותם, התפסנו אותם באלף לך שלמה. זכותם תגן עלינו ועל כל ישראל. אז הוא התחתן עם הבת של רבי אברהם סלם. אז הוא סיפר לנו פעם אחת שאיזה צדיקים היה בדור הזה, איזה צדיקים היה, כמעט היה רוב האנשים שאתה היית רואה בבית הכנסת או המהלכים בשוק, היו תמיד חכמים. ולא, כל אחד לא סתם תמיד חכם, אלא משכמו ומעלה. ככה היה גם בשאר הארצות, ככה היה בבבל,
ככה היה בכל מדינה ומדינה, במרוקו, באלג'יר, בטוניס, בכל המקומות. היו גאוני עולם. אז הוא אמר, מה זה? מה הסוד הזה? אז הוא תשמע איזה תיאור הוא תיאר. אני אומר לכם איך שהוא תיאר. אני לא הבנתי עד הסוף את דבריו, אבל ככה הוא אמר. הוא אמר, בורא עולם לקח זרעים של נשמות כמו מרגליות בחופן של היד שלו, ופיזר אותם באפר, באדמה, מעל האדמה, כדי שיצמחו ויבואו, ינהיגו אותנו, ילמדו אותנו תורה. הוא אומר, אבל בדור שלי, הוא אומר שהוא היה ילד, פלטת עידה, ככה אמר בערבית, בפירושו, כאילו היד שלו נתקלה באיזה... לפעמים קורה שבן אדם נגיד מרים כוס תה, נכון, וקבל איזה מכה ונשפך תה, ראית בחוץ היה מים שאני באתי, הזהירו אותי, כן. אז זה נשפך, אז הוא אמר, פטלית עידה, כביכול איזה קבוצה של חופן, של נשמות, קצת יותר מהרגיל, נשפכו ונשתלו שם בגן עדן ובאו אלינו לכאן. אז זה להמחיש לנו מה הם נשמות ישראל. לא סתם אמר הפסוק, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ. מה המשך? נצר מטעי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נטע נטיעות, מעשה, ידיי, להתפאר. יש לו נטיעות גדולות, אלה הצדיקים, שנטע אותם וזרע אותם בכל דור ודור. אז זה פירוש אור זרוע לצדיק. נשמות שהן אור, אורות. זרע אותם באדמה, איזו אדמה של גן עדן. והם באו לכאן, העולם הזה התחתון. ולשרי לב, שמחה, זה אנחנו עם ישראל, העם הפשוטים, האנשים היהודים, שיש להם שכל, ויושבים ליד החכמים, מאירים מהאור שלהם, מקבלים, הנשמות שלהם מצחצחות, ומקבלות אור עוד יותר עצום. אז זה אור זרוע לצדיק, ולשרי לב שמחה. אומר, מה ההמשך? אומר המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, לכל אחד ואחד מאיתנו, לפני שהוא מוריד אותו לעולם הזה התחתון, נרי בידך ונרך בידי. אם אתה משמר את נרי, אני משמר את נרך. מה פירוש? נרי בידך, זאת אומרת, התורה, המצוות, נתן לנו את זה פה לקיים אותם. נתן לנו מצוות תפילין, מצוות ציצית, מצוות מזוזה, כיבוד אב ואם, כבוד רבו, מצוות לימוד תורה, כל המצוות שנתנו, גם מצוות דרבנן, כמו הדלקת נר חנוכה ועוד. אז נרי, הנר של הקדוש ברוך הוא, ביד שלנו, כל אחד ואחד, ידאג לעצמו, דבר חלו, כמו שאומרים, ינהיג את עצמו ויקיים המצוות. אבל הנר שלנו, מה זה הנר? הנשמה בידו, זה ביד שלו. שנאמר, נר אדוני נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. נר השם זה הנשמות שלנו, נר ראשי תיבות, נפש, רוח. זה נפש ורוח, הוא נותן לנו. ואיפה הנשמה? תאמר איפה הנשמה? אומר רבנו הארי, הנשמה זה תלוי בך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נתתי לך נפש, ונתתי לך רוח. שתי מדרגות. מדרגה שלישית, אם תלמד תורה, תקיים מצוות, תפלל בכוונה, תשתדל לעשות מצוות, ואפילו שיש תורה, ואפילו שקשה, ולפעמים טוב שקשה, כי לפי זה יש שכר, נכון? לפי היגיעה שאדם מתייגע, ככה מקבל. אז נרחה בידי, ביד שלו. אם הוא רואה הקדוש ברוך הוא שאנחנו מנצלים את החיים ועוד יום, ועוד יום של תורה, ועוד יום של תורה, ועוד יום של מצוות, אז הוא נותן לנו עוד חיים.
איך כתוב? כי בי ירבו ימיך, הוסיפו לך שנות חיים. אז הוא רואה שמשתלם להשקיע, אבל אם האדם יבש, כמו עץ יבש, לא לומד תורה, לא מקיים מצוות, ומסתכל, פצח גרעינים, אני יודע מה, יושב ככה רגל על רגל, משחק, אז לא שווה להשקיע. עכשיו אם אתה הולך למשל להשקיע באיזה מקום, נגיד יש לך כסף, מישהו נתן לך כעת 100,000 שקל, משה, מה אתה תעשה? אתה תלך תחפש איפה כדאי להשקיע, שיש שם תוצאות, מישהו שיוכיח שהוא עשה כסף. עוד לא השקיע בי ועצרתי ככה. מה, מה? עוד לא השקיע בי ועצרתי בסדר. ומה עשית? עצרתי בסדר. כן, כן, הנה. אז אם כן, יוצא שהאדם משקיע איפה שמשתלם, איפה שיש. כל שכן הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. ועוד אומר המדרש, ודע, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו ברמח מצוות עשה, ושעשה לא תעשה. וכנגדם יש לנו רמח איברים, ושעשה גידים. שאדם מקיים איזה מצווה ששייכת לאותו עבר, אז אותו עבר מאיר למעלה. זה לא מדובר על פה בעולם התחתון, מדובר על העולם העליון, הנשמה. יש לה איברים כמו בגוף, בדיוק, איברים איברים. אז כל אדם בא לתקן איזה מצוות שחסרות היו לו, הוא בא לתקן אותם. הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, תקיים את המצוות, וים שמוע תשמעו אל מצוותיי וכולי, ואז לאהבה את השם ונתתי את ארציכם, בעיתו יורה ומלכוש. כן? אז אם כן, זה תלוי באדם עצמו. זה לגבי כל מצווה ומצווה. אבל המנורה בבית המקדש הייתה מאירה, לזכר אליה אנחנו כעת מדליקים נרות חנוכה, היא כנגד כל הנשמה, כל הגוף של האדם. אין איזה עבר שלא מאיר מהנשמה, מהאור הזה של חנוכה. לכן אנחנו צריכים בימים האלה, לא רק בשעת הדלקת נרות, כל ה-24 שעות, 8 ימים, להיות שמחים ועובדים את השם ומשתדלים ללמוד עוד תורה ועוד תורה ועוד תורה. אז זה נראה בידך ונרחה בידי בעזרת השם. יהיה לנו ששון ושמחה. אמן. ועוד השנה ניגאל בעזרת השם. אמן. קדימה. עכשיו ידוע שכל הראשונים כתבו שמצווה להשים אותה אצל הפתח, את החנוכיה. וחוץ מבית הכנסת, בית הכנסת שמים אותו בצד דרום, כיוון שכנגד המנורה שהייתה בית המקדש, הייתה בצד דרום של בית המקדש. אז כותל הדרומי. אבל בבית עדיף, זה אירופה, הם היו מדליקים בחלונות, לא יודע מה יש להם עם החלונות. בעד החלון נשקפה ותייבב. אז זה הם מדליקים בחלונות. ואנשים יש להם היום ג'וק בראש. אם אולי עושים בחלון, זה פרסומי ניסה. שים אותו בבית, איפה שאתה רוצה. בחלון בסדר. העיקר תראה אותו, שאתה תהנה מהאור של הנרות חנוכה. זה איזה יופי זה נותן לאדם, איזה רוחניות עצומה מאוד מאוד. עכשיו, מה העניין שהמזוזה תהיה בימין ונר חנוכה בשמאל? מזוזה, מי שהתבונן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זוהר הקדוש פרשת ויתחנן על הפרשה שמה ישראל, כתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אומר רבי שמעון בר יוחאי שהמזוזה היא שומרת פשט. אם תשאל בן אדם על מי המזוזה שומרת, הוא יגיד לך, עליי, אני בבית, נכון? Okay. על יושבי הבית. אבל הוא אומר, לא.
בשמון אומר לו ככה, אז למה אתה שם אותה בחוץ? הרי זה לא, אם היה צריך על הבית, אתה צריך לשים את המזוזה בתוך הבית. אבל איפה אני שם את המזוזה? מחוץ הדלת. מה העניין? שכשתצא, תשים ידך על המזוזה, תנשק אותה, ככתבו כל הפוסקים. הגאון יעבץ בראשם ועוד, יאמר, אדוני ישמור צאתי ובואי, מעתה לחיים טובים ושלום, מעתה ועד עולם. כך כותב גם הבן איש חי, כך כתבו עשרות רבות של פוסקים, כתבו את הסדר הזה. מה העניין? הזוהר אומר שם, שהמזוזה הזאת שאתה שם בבית, היא שומרת עליך איפה שאתה נמצא. בשוק, ברחוב, הלכת לאיזה משרד, הלכת למס הכנסה, שומרת עליך. הלכת לבנק, היא שומרת עליך. אותה מזוזה שנמצאת על הפתח. ולא רק זה, יש שם שם קדוש, שם שדאי, שהוא ראשי תיבות שומר דלתות ישראל, הוא מלווה את האדם בצאתו מביתו, בפרט אם הוא נוסע לאיזה מקום, מלווה אותו כדי שיחזור לשלום. אז הוא נוסע לשלום וחוזר בשלום. מלווה אותו. ולכן רבי שמעון שם הזהיר, הדוע ההזהרה של רבי שמעון, צערנו לא כולם נזהרים בזה, שלא לשים מים מלוכלכים, לא לשפוך איפה שהמזוזה ליד הפתח. כיוון שיש שם מלאך קדוש, ואם אדם מזלזל במזוזה ושם שם אשפה וזבל, אז זה בורח המלאך משם. ואז בני הבית לא שמורים, והבן אדם גם שנמצא ברחוב, הוא לא שמור בגלל שהמזוזה שלו בבית לא בסדר. זה תלוי הבא תליה. עכשיו לכן אומר ידוע עוד דבר, אז למה זה בצד, אם זה אתה אומר שזה שומר עליי בחוץ, מקשה רבי שמעון, אתה שומע? אז למה זה בצד שמאל? הרי כשאני יוצא עכשיו, נכון, איפה המזוזה? בשמאל. בשמאל. למה זה בשמאל? שיהיה בימין שאני יוצא. כי זה שומר עליי מבחוץ. אומר רבי שמעון, אתה יודע למה זה בשמאל? זה דברי רבי שמעון בפרשת ויתחנן. אומר, מפני שהשטן הוא בא, רוצה להיכנס אליך הביתה. אבל הוא רואה שיש מזוזה, הוא לא יכול להיכנס, אז הוא נשאר יושב. איפה הוא יושב? תמיד הוא שמאלני, מהשמאל. נכון? אז הוא יושב בצד שמאל. גנץ עוד לא החליט, מה לעשות? אז הוא יושב בצד שמאל, אז הקדוש ברוך הוא אמר, תשים את המזוזה שם, והיא תכניע אותו. לא יוכל לעשות שום דבר, שום רע. עכשיו מובן, למה זה בצד שמאל? זה המזוזה, היא שומרת עלינו, שאנחנו יוצאים החוצה. אבל, אומר הזוהר הקדוש, כאשר אדם שופך אשפה, או נגיד, פעמים הנשים שיהיו בריאות, זריזות מאוד, אוספות את כל האשפה וכל הארגזים הריקים והכלים ריקים על תמעיתי, שמה אותם בחוץ, מתחת למזוזה. נכון? ראית את זה? דוד, אתה ראית? אתה עובד עירייה, אתה. אתה צריך לדאוג לזה. אז שמים שם ערמות, ערמות, בפרט בערב פסח, מה אין שם, נעליים, מה זה, הכל, כל מיני קשקושים, דבורים, דברים. וזה גורם, ברוך אתה אדוני, אלוהי מלך העולם, שכוחו גבורתו מלא עולם. אז הוא אומר, זה גורם, שיהיה זהו, שזה יברח משם. האור של המזוזה בורח. אם כן, זה צריך להיזהר. אז זה דבר אחד, דבר אחד למדנו, שעל ידי זה המזוזה שומרת. אז המזוזה שומרת עלינו בחוץ. אבל נרות חנוכה, אתה שם אותם בפנים. מה, מה? יש בעיה לשים קרטונים ריקים, בלי שום מכלול. לשים? בחוץ, קרטונים ריקים. בטח, זה... תגיד לי, אם יבוא אליך
אדם גדול עכשיו לבית, אתה תשאיר בחוץ? לא. אז אותו דבר. אני צריך לדעת שהמזוזה הזו כמו ספר תורה נמצאת פה. איך אני אשים שם חפצים שהם אל תזכן, אפילו לא אל תזכן, קשקושים. עד איזה מרחק? 400? עד? עד 400. 400. יותר טוב שלא יהיה בחוץ בכלל, אבל נגיד מי שיש לו חצר בית פרטי, אז חצר תגיד 400, בסדר. חדר מדרגות אין, כל זה, הכל לא שייך. אז זה לא טוב עושים אלה, מבזים את המזוזות. אתה רואה מה מפסידים אלה שלא לומדים זוהר הקדוש? אתה הבנת? כן. אתה תלמד, השם יריד לך גשם. הנה, התחלת ללמוד היום, מתחיל לרדת גשם. יפה. איזה שיר לגוד הגשם הוא לנדה. מה? איזה שיר לגוד הגשם. כן. אז בקיצור הדברים, למדנו מכאן, שהמזוזה שומרת בחוץ, אבל החנוכה... החנוכה מבפנים. מה מבפנים? היא מאירה לנו בתוך הבית, ולא רק בתוך הבית, בתוך הלב. הלב שלך מאיר עכשיו? והמוח? והעיניים? והאוזניים פתוחות? זהו, להיות עיניך פקוחות ואוזניך קשובות. צריך שהאור של החנוכה ייכנס בפנים לתוך העצמות. ואז הכל נהיה בסדר, יש לי גם מבפנים וגם מבחוץ. ולמה תקנו לנו את זה דווקא בחנוכה? שזה יהיה גם בפסח, שיעשו את זה גם בסוכות. אלא היוונים הארורים, מה רצו, אנחנו אומרים בתפילה, לשכחם תורתך ולעבירם מחוקי רצונך. למה זה כפול ללשון? שכחם תורתך ולעבירם מחוקי רצונך. אור הזה כמעט אותו דבר, כמעט. אלא אומר לו, יש הבדל. לשכחם, שוכח זה בפנים, במוח. הוא למד את זה פעם. והוא שכח מה הוא למד. הוא אומר, אוי, אני זוכר משהו, אבל ברח לי מהראש. אז זה לשכחם תורתך, זה בפנים, זה פנימה. ולעבירם מחוקי רצונך, זה בחוץ. כי רוב העבירות אדם עושה בחוץ. נכון? גניבה, גזל, לשון הרע. הוא צריך יוצא, הוא יוצא, מדבר. גם כשהוא מדבר בטלפון, זה בחוץ. מדבר בטלפון, דברים בטלים וכו'. וכן על זה הדרך. אז הכל זה חיצוני. אז יש פנימי ויש חיצוני. אז זה לשכחם תורתך, רצו פנימה. אז כנגד זה אנו שמים נרות חנוכה בפנים. ולעבירה מחוקי רצונך, זה חוצה. זה כנגד החיצוני. מה אתם? אז יבוא משיח, מה אתם תעשו? אתם יודעים איזה בומים? איזה בומים יהיה שיבוא משיח, כתוב, הוא באו במערות צורים, במחילות עפר, מפני פחד אדוני, ומהדר גרונו, מהדר כבודו, בקומו לארץ הארץ. רעידת אדמה הוא יעשה בארץ ישראל, וכל מה שלמדנו אתמול, הכל שם, הקישתה החוצה, ישר לים, ישר לים. ואיזה ים? לא ים התיכון, אנחנו לא רוצים, רוצים ים התיכון נקי. יהיה נקי, סאפי, צבע ירוק יהיה הים. הכל ילך לברמודה. שמה יהיה ברמודה. כן, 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 אל תדאג, אל תדאג. אתה לא זוכר את רבין עליו השלום, הוא היה מתפלל כל יום, היה אומר, הלוואי שעזה תטבע בים. ככה הוא אמר, ולא אמרו לו הסתה, זה אין דבר. נו, מה רצית השאלה, אבל... לא, לא, אני קיבלתי עליי לשם השנים לא לשמוע ממך שאלות, כי אתה עושה צחוק. זה עם צחוק או בלי צחוק? השאלה רצינית. רצינית. נו, נו, נשמע, נבדוק אותך. פה הביאו שתי חנוכיות, רוצה לדעת אם יש פה בת שעושים. מה זה? הביאו פה שתי חנוכיות. אתה הדלקת, מה אתה רוצה ממני? לא, לא אני. אז מה? אם יש פה בת
לא יודע מה הוא רוצה ממני עכשיו. טוב, לא, זה בשביל המצלמה. זה בשביל המצלמה, לא בשביל כלום. כן. נו, עכשיו נעבור הלאה. הנביא ירמיה, שמעת על הנביא ירמיה? הנביא ירמיה בפרק ו', פסוק ו', תזכור. וואו, וואו. שומע? ירמיה ו'. מביא שם פסוק, פסוק מעניין מאוד. על כן הקם אריה מיער, זאב ערבות ישוד אדם, נמר שוקד על עריהם, כל היוצא ממנה יטרף. ארבע משפטים בפסוק אחד, והפסוק לא מובן על מי הוא מדבר, מה היה פה, מי, מה, מו. אלא הוא מדבר על ארבע גלויות בנבואה. מדבר על ארבע גלויות. גלות ראשונה, על כן הקם אריה מיער, מי זה אריה? נבוכדנצר הרשע שנאמר עליו, עלה אריה מסובכו. וככה אנחנו קוראים ברבי שלמה בן גבירול, כתב, הוא בא הארי במזל אריה, זה הארי בא במזל אריה חודש אב, הגיע נבוכדנצר אלינו, ואז החריב לנו את בית המקדש, ומאז אנחנו גלינו. אז על כן הקם אריה מיער, זה נבוכדנצר הרשע, גלות בבל. זאב ערבות ישוד אדם, מי זה הזאב? הזאב זה המן הרשע, עמך שמו ושם אמו. המן הרשע, לכן לא כתובה אמא שלו במגילה. שאל אותי אחד איך קוראים לה, אמרתו עיין בגמרא. כן. אז אומר, יש סבתא שלו גם כתובה שם, אמתלי בת אורבטה. ואילו אברהם אבינו אמו אמתלי בת חורנבו. וסימנה, היוצא מן הטהור, טהור מן הטמא, טמא. והגמרא שואלת מה נפקא מינה? אז הגמרא אומרת שיגיד את זה לפני השופט, כשהוא הולך לפני השופט, רוצה למצוא חן, יגיד את זה. תשע מיליון פעם תגיד את זה. אז הוא אומר, תקשיב עכשיו, תפסיק להפריע. תפסיק, הוא, אתה יודע מה? הוא הביא את העוד הזה, מה קוראים לו? זה חנופה, זה שוחד, שעל חשבון זה קעת כל השיעור. זה הכל, תדע. עושה לך איזה משהו, תבדוק טוב טוב מה קורה שם. זה צריך להגיד, טראמפ יודע להיזהר, אבל זה ביידן, מיינד אוף פיש, אין לו טיפה שכל, אין לו בראש. כן, מאותו שכל של אובמה, צריך חמוד שבאמת נהנתם. עבור עליהם וחד בזרם. אז הבנת עכשיו? על כן הקם אריה מיער, זה היה נבוכדנצר. זאב ערבות ישוד אדם, זה המן הרשע, זה מלכות מדי. אחר כך בא שלישי, מח שמו, נמר, שוקד על עריהם. מי זה הנמר? יוון, מלכות יוון הרשעה. למה היא נקראת נמר? מה, נמר, הנמר הוא היה בזמן בריאת העולם או לא היה? מה? ממזר בממזר. איך הוא נהיה ממזר? מי אבא ומי אמא שלו? החתול והלוויה. חתול, לא חתול הזו שיש ברחובות כאן, אלה מפלסטיק, חתול של עיריית ירושלים, זה לא חתולים. חתול בר, אלה החתולים שמשמור, אוי ואבוי. חתול כזו הלכה והתחתנה עם הלוויה, ונולד הנמר, אז הנמר ממזר. רבנו הארי, תדעו, יש לו סוד גדול בזה. זה קשור מאוד לימים האלה. אנחנו נמצאים כעת בחנוכה, נכון? לפי התאריך הלועזי, כמה עכשיו התאריך שלהם, עם השמם? 14. היום זה 14. אז עוד שבוע בערך, קצת יותר. עוד 10 ימים. זה היום שלהם, נכון?
ותמיד זה יוצא עם חנוכה. השנה, בגלל שהיה שנת, לא היה מעוברת, אז זה לא הסתדר בדיוק. היה, אני זוכר, אחרי ששת הימים, בדיוק שנגמר, אתה זוכר, היה ראש עיר אחד, שהשם שלו היה גימטריה עמלק. אתה זוכר אותו? הוא היה ראש עיר, אז הוא פרסם ברכה מטעם עיריית ירושלים להבדיל, לחנוכה ולאלש, לכל השם ישמור. כתב לשלושת הדתות, איזה דתות? בטיח, את משוגע, לא דתות ולא דלתות, איזה... אז היה, אז יצא בדיוק אותו דבר, הרמדאן שלהם חל בטבת, הרי הוא מסתובב, הרמדאן שלהם כל השנה ככה, עושה קרוסלה. וגם המולד של התמה שלהם יצא גם באמצע חנוכה. אז היה שלוש באותו זה. זוכר, היינו הולכים אז לכותל המערבי, בפרט בלילות, היו מאירים לנו אורות וכל מיני עניינים, אני יודע מה. אז קיצור, מה העניין של הנמר? רבנו ארי גילה סוד גדול מאוד. וזה קשור כעת לימי חנוכה, הנמר הזה. הנמר הוא ממזר, למה? הוא אומר, תיקח אותו ותיקח את השם שלו, תמלא אותה. נון, מם, רש. ניסית לעשות את זה? נון, וו, נון. מם, מם. רש, יוד, שין. יוצא לך שם אמא שלו ושמו של התמה, אותו האיש. מה שמו וזכרו. אני לא רוצה להזכיר את שמו פה בבית הכנסת, וגם לא בשידור. אז זה נון ממרש, אומר רבנו ארי, ואחר כך הצנזורה הורידה את זה. אבל יש ספרים מסוימים שזה כן מופיע. אז זה אותו סוד שהוא ואמא שלו כתובים שם, שהם היו, הוא ממזר היה. היא זינתה אמא שלו, והלכה ואמרו שנכנס בה רוח. כן, רוח. כן. אז זה, הבנת? אז זה הנמר, זה יוון. הם הביאו לנו את ה... אז לכן בא בדיוק בחנוכה. חנוכה בא להכניע את התומעה שלהם. סליחה? בגילוי שאמרנו, בנון ממרש. כן, כן. תעשה אתה לבד שיעורי בית ותמצא את הכל על ה... על הטול, הוא ואימא שלו, שניהם. בקיצור הדברים, אז אומר עכשיו, זה נמר שוקד על הרעם, זה יוון, יוון באו ועשו לנו חושך, חושך על פני תהום. כל היוצא ממנה יתערף, מי זה? זה מלכות הרשעה, מלכות אדום, כך אומרת הגמרא. זה אדום, זה עכשיו, אנחנו מלכות אדום. נמצאים, כולם דגלים שלהם צבע אדום, אתה לא רואה? אנחנו תחת, פעם תחת רוסיה, פעם אמריקה, אנגליה, כולם, ואחד תקל לך, מחרבת אבוהום. אז זה כל היוצא ממנה יתערף, יענו, אי אפשר לצאת מהם בשלום בשום אופן, עד שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בקרוב, ואנחנו ננצל. אבל מה מגן עלינו? הילדים האלה שלומדים תורה. בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. אלה תינוקות של בית רבן. כמה צריך להשקיע בהם בפרט בימי החנוכה. בניך כשתילי זיתים. מה הזית? אם אתה רוצה להוציא ממנו שמן, אתה קוטט אותו קטית. נכון? קוטש אותו. יש ריחיים של אבן. זה נקרא כבישה קרה, קוראים לזה. אז עושים, ואז יוצא שמן. איזה שמן משובח. ככה הילד. אם אתה מישהו קטן, אתה מרגיל אותו לברך וללמוד תורה, ואתה מצ'פר אותו בהתאם. הכל באהבה, להאהיב לו את התורה. אז זה בניך כשתילי זיתים. כמו הזית קטית למאור, אחר כך נותן לך אור, ככה הבן של האדם, הוא משקיע בו. איך אמר שלמה המלך? יסר בנך ויניחך
ויתן מעדנים לנפשך. אומר הוא שמה בעולם האמת, האדם נמצא, והנה שולחים לו משלוח מנות, איזה מגשים, איזה מעדנים, איזה דברים, מה זה? אומר, זה הילד שלך שלח, הנכד שלך שלח, בן הנכד שלח, נכד הנכד, אני יודע מה, כל הצאצאים, הכל לזכות הסבא, אז הוא מקבל, וגם הסבתא, כמובן, זה אותו עולם הבא, משותף, אז הם מקבלים שכר על כל מה שהם השקיעו פה, אז זה קטית למאור, זה הילד הזה שלומד תורה, המוח שלו מוריד שמן, זה שאנחנו שרים, בר יוחאי נמשכת אשריך. מה זה נמשכת? מה זה שמן משחת קודש? מה בר יוחאי שמן משחת קודש? נמשכת ממידת הקודש. איזה שמן? על מה הוא מדבר? אלא החידושים שאדם מחדש, המוח שלו מוציא שמן, יורד כמו שמן, הנוזל הזה שיש במוח, יורד לעצמות, ואז הוא אומר דברי תורה, דברים יפים, מתוקים. אז זה השמן שיורד, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן הארון, שיורד על פי מידותיו. אז זה השמן הזה שמשחת קודש, נמשכת ממידת הקודש. שמעת? זה הכוח, העוצמה של הלימוד תורה. אז הם, מה הם עשו? הם גזרו עלינו שלושה דברים ששלושתם מרמזים לילדים הקטנים. מה הם גזרו היוונים, חודש, נכון? מה זה חודש? מה יש בחודש? מה היה? מתי אנחנו יודעים שראש חודש? הלילה זה ערב ראש חודש. לילה זה עניין גדול, הלילה זה פטירת הפרי חדש. רבנו חזקיה דה סילבה נפטר בן 51, הוא היה הרב של ירושלים הלילה הזאת. כף תת בחודש כסלב, אסקוט, וואלק, אסקוט, אסקוט. מה מחר? מחר יום שלישי. אז הלילה, ליל שלישי. מה הלילה שני? מה קרה לך? התפללת ערבית, נכון? ערבית של ליל שלישי. אז עד מחר בערב, מחר בערב כבר ראש חודש. על מה אתה מדבר? הבנת? אז הגאון הפרי חדש, עליו השלום, היה תקיף מאוד, מחדש חידושים, משהו פלא פלאים. אז הוא אומר, מה זה הירח? הירח מתמעטת בסוף החודש, תצא עכשיו, לא תראה אותה. היא נעלמת, 48 שעות בסוף החודש, לא רואים אותה. עד שיהיה המולד, מתי המולד? באיזה יום? יום שישי? שלישי, באיזה שעה? באיזה שעה, נראה אם אתה זוכר. 4:47 דקות. 4:00 לפנות בוקר, 4:30 לפנות בוקר. אז יוצא המולד, הלילה. אז יוצא המולד, ואז היא קטנה מאוד. זרמס לילדים הקטנים. ואחר כך היא הולכת וגדלה וגדלה וגדלה, עובר 7 ימים, אנחנו עושים עליה ברכת הלבנה, בט"ו לחודש, ירח מלא, שלם, וואו וואו וואו. אז זה הרשעים היוונים, כל דבר שהוא קטן, הם נלחמו בו. למה? הם ידעו מה הסוד שלנו היהודים. הסוד שלנו, שאנחנו לוקחים את הילדים הקטנים, מגדלים אותם לתורה. אז גם כן, על ירח, גם כן, איך שהוא מתחיל, מה עושים בערב ראש חודש? מתענים. אם לא היה חנוכה, היה צריך לצום מחר. עכשיו מתענים ומתפללים. עושים יום כיפור קטן, נכון? אז צריך להתפלל. למה? שהחודש יהיה מוצלח. אז ערב ראש חודש זה עניין גדול. היו עושים משמרה, לילה, היו נוהגים, יש ספר. נקרא משמרת החודש, המשמרה, סדר הלימוד שלומדים הלילה בשביל כל החודש, משמרת החודש. אז זה כל קטן, הם היו רוצים לגדע אותו חס ושלום. זה חודש. שבת, מה תגיד על שבת?
לא בבית הכנסת תדבר עם זה, בחוץ. בשבת מה? יש לך, כל שבת יש לו ערב שבת, נכון? ומי שטרח... נו, נו. יאכל בשבת. מי שלא טרח. מה יאכל? מה יאכל? מה יאכל? היה אחד קלקל לו התקליט, אז הוא צועק, מה יאכל? מה יאכל? מה יאכל? אז זה, מי שטרח בערב שבת, ערב שבת זה קטן, כמו שבת קטן, אנחנו מתחילים אותו לאט לאט, מכינים, ואז נכנסים ליום שבת. לכן בערב שבת יש מצווה לדאוג לעניים. כך כתב רבנו חיים פלאצ'י. הוא כתב שיש מצווה ללכת, הוא אומר, תתפלל שבערב שבת לא ירד גשם. כך הוא כותב בספרו כף החיים. הוא אומר, למה? כי העניים מסכנים יוצאים לחפש איפה יש חלה, איפה יש קוגל, איפה יש אוכל, ורוצים אוכל לשבת. אז אם יש גשם, הם לא יכולים להסתובב כמו שצריך. אז זה בערב שבת צריך לדאוג לעניים, צדקה, נכון? אז זה חודש, שבת ומילה. מה זה מילה? הילד קטן בגיל 8 ימים, מיד מביאים אותו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. לא מחכים, לא שנה, לא שנתיים, לא 10 שנים, אלא מיד. יום השמיני, ימול בשר עולתו. אז הנה אתה רואה, באו היוונים ממח שמם, תראה איזה אסכולה הייתה להם. איזה השקפה עקומה. הם נלחמו עם הקטנים. עם כל דבר שהוא קטן, להתחיל איתו וחס ושלום לעשות מה שלעשות. לכן אנחנו נוהגים לשמח את הילדים, נדאוג לקטנים. וזה אותו סוד שמה היה? אותו פח שמן קטן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, זה שיגע אותם. שהכהן הגדול מה היה עושה? היה ממלא קד של שמן, והיה הקד בדיוק ליום שלם, מספיק לכל הבזיחים ליום שלם, לכל 8 נרות. עכשיו הוא הכין, והכין קדים קדים, ושם חותמת שלו, חותם שלו. ואלה באו ראו שכל החותמות, תימו לנו את כל השמנים. למה? אמרו, זה הקטן הזה, מהקטן אנחנו נתחיל, ואז נגמור יחס השלום עם הגדול. והקדוש ברוך הוא הפיל אותם, השמיד אותם, וחילה אותם, עשה בהם הרג גמור, נכון? ומוחלט, חלס, לא השאיר מהם כלום, אבדן, אבדן, אבדן. אתה יודע מה זה אבדן? כן. עכשיו, ולכן נותנים צדקה ביום ימי חנוכה, כדי להשכיחם, הם רצו לשכיחם תורתך, להראות שיש לנו ערבות הדדית, אז יש בינינו ערבות הדדית. ואומר במדרש הנעלם, משהו בזוהר הקדוש כתוב, קטע מדהים מאוד. מה היה כשהיה נוח היה בטבעה, היה מבול, נכון? כמה זמן היה מבול? 40 יום ו-40 לילה. ואחרי זה, עד ששקטה הארץ, כמה זמן לקח? 50 יום, נכון? 150 יום. כמה חודשים זה? 150? 5 חודשים, נכון? 5 כפול 30. אז זה היה המבול. אחר כך מה עשה נוח? פתח את החלון של הטבע. בהתחלה את מי הוא שלח? תפקע הזה, עורב. זה פקע בערבית. שלח את העורב. מה עשה העורב? חזר בחזרה, לא עשה כלום. לכן אומרים, עורבה פרח. למשל מישהו שואל שאלה, אומר לו, עורבה פרח. כמו העורב שלא עשה שום דבר, ככה גם הדיבורים של ההוא לא עשו שום דבר. אבל אחר כך שלח את היונה, ומה היה, והיונה חזרה? מה היה? נו? תזכירו לי, מה היה עם היונה? חזרה
אתה רוצה לדרוש היום או אתה רוצה לענות לי תשובה? היא חזרה בסוף? איך היא חזרה? נו, תגיד, מה? אני צריך לעקור לך מהפה את המילים. את מה? חזרה מעלי זית בפה, והנה עלי זית טרף בפיה. אומר הזוהר הקדוש, תשמע מה זה. אומר הקדוש ברוך הוא רחם עלינו. זה היה יונה, הוא שלח אותה על בגלל יוון, מלכות יוון. האם יהיה לנו פתרון או לא יהיה לנו פתרון איתם? האם ננצל מהם או לא ננצל? רחם עלינו הקדוש ברוך הוא. ושלח את היונה, לאן היא הגיעה? לארץ ישראל. ולקחה משם עלי זית וחזרה בחזרה לערערת, לערי כורדיסטן, הגיעה לשם, והנה עלי זית אמרה לו, יש פח שמן קטן שיהיה, ואחר כך ידליקו את זה בבית המקדש. אומר, אם זה לא היה, לא היה שמן ולא היה מקדש, והיינו חס ושלום אבודים. אתה שומע מה אומר הזוהר? מבהיל. אז הקדוש ברוך הוא רחם ואמר שליד, על יד הכהנים יבוא הפח שמן הזה, ולכן נתן להם סימן ששלח את היונה עם עלי זית בפה כדי שתחפש ותמצא. והכהנים קיבלו שכל, התחילו לחפש באדמה של של בית המקדש, ומצאו שם תמון בתוך האדמה. תראה איזה, איפה למצוא דבר כזה, איזה דבר, זה היה נס גדול למצוא את פח השמן בפנים ולשים אותו ולהדליק את השמן. זאת אומרת, זה הסוד של הנר. הנר זה הנשמה, נפש רוח, כמו שאמרנו, והנשמה זה השמן, כי זה אותם אותיות, נשמה, תהפוך את האותיות, יהיה אותיות השמן. זה השמן שאנחנו צריכים להוסיף ולשים אותו כדי שיהיה אור גדול, ועל ידי זה הכל מאיר כמו שצריך. אומר, ולכן צריך היה, מה עשו יוון? עשו חושך. חושך ועל פני תהום, חושך ראשי תיבות, חודש, שבת, כתר. מה זה כתר? המילה, איך יודעים מי נימול, מי לא נימול? יהודים נימולים, אבל גם ערבים עושים מילה. נו, מה ההבדל? הם לא עושים פריעה. מה עושה הפריעה? מגלה את העטרה, את הכתר שיש בברית. יש שם כתר, זה העיגול. העיגול, אם העיגול לא שלם, זה לא שווה. מל ולא פרה, כאילו לא מל. אז זה חושך, חודש, שבת, כתר. זה הכתר, זה המילה. זה עטרה לראשנו, לכן היא נקראת עטרה. אומר, זה הסוד של העטרה, שמה שרצו היוונים לעשות. אומר, ולכן, מה העיקר? בושה. מי שביישן, זה סימן של יהודי. מה הסימנים של יהודי? מה הגמרא אומרת? שלושה סימנים הם. ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. מי שלא ביישן ולא רחמן ולא גומל חסדים, מה אומרת הגמרא? מאיפה הוא? מאיפה הוא? לא, בגמרא כתוב משהו אחר. לא נכון. היה שם מעשה, רבה הגיע לאיזה עיר וביקש שירחמו עליו, יתנו לו לחם, לא נתנו לו. ביקש מים, לא נתנו לו. ביקש מקום לישון, לא נתנו. מה אמר? הנה מערב רב קעתו. גמרא מפורשת. בבבא בתרא, הנה מערב רב קעתו. למה שלוש סימנים יש בישראל? ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אלה אין להם בושה. אין להם בושה. מכיר את הסיפור עם המגיד מדובנה? פעם אחת המגיד מדובנה עליו השלום, לא פעם אחת, אלא עשרות פעמים, היה מסתובב
כל שבת הולך לאיזו עיר אחרת, ודורש להם שם ברבים. עכשיו, לא היה נח בכל בתי הכנסת, והולך אחר כך לבית כנסת אחת, שבקצה העיר, זה בסוף היום של שבת, אחרי סעודה שלישית, הולך לשם. כדי שלא יתפלו ערבית מוקדם, שיתפלו ערבית בזמן, היה דורש להם שם. אז היה דורש, ואיזה פה מפיק מרגליות, היו נהנים לשמוע אותו. דבר בעל פה, כי היה חושך כבר. אז לא היה חשמל ולא היה מנורות. אז נכבה האור ומחכים, צאת הכוכבים. אז הוא עמד ודרש. באמצע הדרשה היה שם אחד חצוף מערב רב. והוא צעק לו, בורחו, בורחו. אתה יודע מה זה? הלואים, הליטאים, הם לא אומרים השם צבאות עמנו וכו', אלא ישר, והוא רחום. אתה מנגנן בה, והוא רחום מכפר עוון. ולא השחית הרבה לשב פה, בורחו את השם המבורך. אז הוא צעק, בורחו, יענו הגיע הזמן, בורחו. אז האנשים התחילו לצעוק עליו. אז אמר להם המגיד מדובנה, היהודי הזה, האיש הזה, הזכיר לי כעת דבר מעניין מאוד. אז כולם פתחו את העיניים, על כל דבר היה מביא מעשה. אמר להם, כתוב בשירת הבריאה, מה העז אומר, מה הגמל אומר, מה הג'ירפה אומרת, מה אני יודע עוד מי, כל אחד ואחד אומר, האריה, אחר כך הגמרא, המדרש שואל, והכלב מה הוא אומר? ברכו את השם המבורך. אז אמר המגיד מדובנה, עכשיו צריך לשאול, יש שאלה גדולה, מה ראה הכלב הזה לומר ברכו? הלו, קיימלן במסכת מגילה, כל דבר שבקדושה צריך עשרה, הרי אין לו עשרה, הוא יחיד. איך הוא אומר, ברכו ביחיד? זה לא מועיל, צריך שיהיה עשרה אנשים. נכון שאחד יחיד, אם נגיד היום הוא התפלל ערבית ולא שמע ברכו, או לא התפלל, והוא בא מאוחר וכולם התפללו פה, אז הוא אומר, מה? אז אומרים לו, תגיד ברכו, הוא יכול להגיד. אבל יש עשרה. אם אין עשרה, הוא לא אומר. אז אומר, אלא... ידוע על פי רבנו הארי, רבנו הארי כתב שכל מי שהוא עס פנים יבוא בגלגול של כלב. יבוא בגלגול של אימה והכלבים עזי נפש. הכלבים הם עזים, לא כלבים כאלה של פודלים ואני יודע מה שיש בזה. אלא אלה הברמינן שנמצאים בבר. אתה יודע איפה יש? בבית שמש מסביב. מלא כלבים כאלה, הם הולכים להקות להקות לפנות בוקר, מה הם עושים שם שמות? הם אוכלים חיות, בעלי חיים אפילו, קוראים חתולים, קוראים אותם לגזרים. אז אלה כלבים עזי נפש, הוא אומר, זה ברחום. אז מה ראה? אז אומר, אלא מי שעז נפש מתגלגל בכלב. אז בזמנם, אומר המגיד מדובנה, שפעם לא היה הרבה עזי פנים. אז היה מספיק כלבים לפי המכסה של העזי פנים. אבל בעקבתה דמשיחה חוצפה ישגה, ועזי נפש יש הרבה. אז הרבה עזי נפש מתגלגלים. אבל אין כלבים מספיק לגלגל עז נפש בכלב. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לקח חוץ מכם. עשרה נשמות של עזי נפש וגלגל בכלב אחד. נמצא שלכלב יש מניין עכשיו. אז הוא יכול להגיד ברכו. ואז סיים ובאמת אמרו אחר כך ברכו. אז אם כן, מכאן רואים מה זה עזות פנים. זה עזות פנים. ועזות פנים, היוונים הרשעים, הם התחילו בזה, הרי כך כתוב במדרש על רבי עקיבא. מה היה הסיפור של רבי עקיבא? אתה זוכר את זה? מה הייתה אמא שלו עושה? אמא שלו. היא הייתה עובדת בבית של כלבה סבוע. ולכן הוא הבן שלה, הוא היה רועה של כלבה סבוע. של הצון של כלבה סבוע. היה רועה. והאימא
היא הייתה מבשלת ומחבסת בבית של כלבה סבוע. אז היא, כי היא הייתה מסכנה אישה שהייתה בודדת. ואז, עוד לפני שנולד רבי עקיבא, מובא במדרש שהיא, יום אחד היה איזה, ראו אותה רומאים הארורים ממה שמם, ולקחו אותה בשבי. מה היה העניין של לקחת בשבי בנות של ישראל? הם רצו לקלקל את הבנות של ישראל, ואמרו, בא איזה פילוסוף יווני ואמר להם שכדי שיצאו חיילים אכזרים ועזי נפש, צריך להביא חיילים שיוולדו מממזרים, ולא באופן, ולא באופן של נישואים, כמו שאומרים, נישואים דתיים, אלא נישואים, זה מה שהחצופים רוצים היום, נישואים אזרחיים ועושים כל מיני, השם הצילנו. אז המציאו שיטה שיעשו כך. אז מה עשו? אספו איזה 400 בנות ישראל, לקחו אותם באונייה ונסעו איתם לרומא. ואמרו ששם הם יביאו חיילים והם יהיו בדרך לא של קדושה וטהרה, ואז יביאו חיילים, בנים אכזרים שיצאו אכזרים, ואז אלה יהיו חיילים עשי נפש שיוכלו לנצח בקרב. אומר המדרש, היה שם בלוד, היה יהודי, היה גוי אחד שהוא היה איש צנוע וענב, והוא ראה את זאת אמו של רבי עקיבא, והוא הצטער עליה והוא ידע מה הם רוצים לעשות, כי הוא היה עובד שם בצבא שלהם. מה הוא עשה? הוא הלך והתגנב לתוך הספינה שם בתור ספן, וכל הזמן היה שומר עליה על זאת שלא יגרו בה המלאכים או אני יודע מה, עד שירדו לרומי. ירדו לרומא, שמו את כולם במחנה מיוחד, שמו את כולם, והוא מה היה עושה? כל יום היה מסתובב שם סביב סביב, עד שהלך למפקד ודיבר איתו, שיחד אותו באיזה שוחד, ואמר לו שישחרר את האישה הזאת. הוא שחרר אותה, ואחר כך הלך והציל אותה והחזיר אותה לארץ ישראל. החזיר אותה לארץ ישראל. וזה אחר כך הלך, והלך לבית הדין, היה שם עליו השלום רבן יוחנן בן זכאי. הוא ישב אצלו ושאל אותו, הוא אמר לו, הוא רוצה להתגייר. אמר לו, שמן, נתת עיניך באיזה בת ישראל? אמר לו, לא, אני מתגייר לשם שמיים. אם השם ירצה, יביא לי בת זוג, אבל הוא מוכן להתגייר לשם שמיים. וככה היה. ואז קראו לו יוסף. מה שמו יוסף? יוסף, והנה, אחרי איזה זמן, הלך שאל על האישה הזאת שהוא הציל אותה, ראה שהיא פנויה. שאל את רבן יוחנן בן זכאי, אמר לו, מותרת לך. ולקח אותה לאישה. והביא ממנה את רבי עקיבא. רבי עקיבא בהתחלה היה, בגלל שאבא שלו היה גוי, אז הוא היה בהתחלה עם הארץ, היה אומר ואיטלי תמיד חכם, ואנשכנו כנחש, אבל היה לו מידות טובות, כי לאבא שלו גם היה מידות טובות. אז לכן בגמרא מובא, והוא צנוע ומעלה, ככה ירושלמי מביא עליו. וגם ידוע המעשה, לא כאן המקום להאריך, עם רבי נעזר בן עזריה, שהוא עבד אצלו, ואחר כך הוא דן אותו לקו זכות. רבי אליעזר, סליחה. אז רבי אליעזר הגדול. אז היה איתו המעשה. בקיצור, אחר כך נולד רבי עקיבא. עכשיו יוצא שהם הרשעים רצו להוציא, הם היו עזי פנים, ורצו להגבות עזות ולסלק בושה מעם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפר את עצתם וקלקל את מחשבותם. ולכן הנה אנחנו חוגגים כעת את ימי החנוכה, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מודים לך על הניסים ועל הפורקן ועל התשועות, על הגברות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם. כן תעשה עמנו בימים האלה ובזמן הזה במהרה בימינו אמן. יאללה, תנגן. תנגן.
שלום רב על משכבו מיום, נו לפי הקצב כן, כך. כך אותו. Thank you.